כמה מילים ואז, אוקיי. אנחנו היום, יום שני, התאריך הוא 26 לדצמבר 2022, אנחנו נפגשים, קבוצת הלימוד Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, כאשר זוהי הפגישה מספר 227 באופן רשמי, ב-26 בדצמבר 2022, ואנחנו באמצע קריאת הביוגרפיה של מוישה לייב הלפרין, שחיבר אליעזר גרינברג, נכון ילנה? בדיוק. אליעזר גרינברג, מבוא לספר השירים של מוישה לייב הלפרין. בפגישה הקודמת אנחנו התחלנו לקרוא, קראנו אולי השליש הראשון של המבוא הזה, שזוהי ביוגרפיה של מוישה לייב הלפרין. כאשר נגמור לקרוא את הביוגרפיה הזאת, יהיה לנו רקע היסטורי ביוגרפי שיעזור לנו לקרוא עוד שיר או שניים שילנה מבקשת. אני מזכיר לכם שעד סוף דצמבר אנחנו במין הפסקה מהתוכנית הרגילה שלנו, מי שיכול לבוא בא, ומי שלא יכול יש לו חופש עד 2 בינואר 2023. היום אתם 3, דניאל, ורה וילנה. ואני מבקש מילנה להראות על המסך את המקום של המבוא של אליעזר גרינברג על הביוגרפיה של מוישה לייב הלפרין. כן, ביוגרפיה על מסך, ושם יש סימן. ושם יש סימן. כולם רואים את זה, ורה, דניאל? אוקיי, אז ילנה תקראי את המשפט עם הסימן. Eenmaal is reingekommen a Versorgter. תמשיכי. Hat sich weggesetzt, Schweigendicker, Schweigendicker in Winkel und gesessen unbeweglich längere Zeit. längere Zeit. אוקיי, אני אומר מהו ההקשר. במבוא עד עכשיו מדבר המחבר של הביוגרפיה, שבברונקס, בצפון ניו יורק, היה חוג של סופרי יידיש, אבל מכיוון שמוישה לייב הלפרין גר בדרום של ניו יורק, הוא היה רחוק מברונקס, והיה מבקר לעתים נדירות יותר בחוג הסופרים האלה בצפון ניו יורק. ואנחנו לא נתרגם כל דבר מילה במילה, אני מסכם מה שילנה קראה. פעם אחת נסע מוישה לייב הלפרין מהמקום שהוא גר בדרום ניו יורק, והגיע לחוג הסופרים האלה בצפון ניו יורק בברונקס. הוא נכנס לחוג, ישב בפינה מודאג ושתק. תמשיכי ילנה את המשפט הבא. Plötzlich hat sich aufgetan, sich der Nenter zu blumen
und wie gebrummt. Hört, ich will werden Erpresser. Blum hat genommen Spassen. Ihr Erpresser? Lach nicht. Ist Helferin kümmernd wie Beiß geworden? Ich spaß nicht. Arbeiten ist kein Harpelied. עד פה. המקום איפה שחוג הסופרים בברונקס היה מתאסף, זה היה בחנות ייבוש יבש, רחיצת בגדים וגיהוצם. זו הייתה חנות. ושם פתאום מוישה לייב הלפרין שישב ושתק, קם ואמר, אני רוצה להיות מגהץ. זאת אומרת, אדם שאחרי שרוחצים את הבגדים, מגהץ אותם כדי למסור אותם ללקוחות. אחד מהאנשים שגם עבד בחנות, שמע את מוישה לייב הלפרין והתחיל לצחוק עליו, ואמר, אתה תהיה מגהץ? חככה. ומוישה לייב הלפרין ענה לו ברצינות, אני לא צוחק, לעבוד זה לא בושה. תמשיכי, ילנה. זה ציר, הרומגן, abgerissen und hungern. Nicht haben wo zu schlafen. Das Sätze ist a Harpe. אומר מוישה לייב הלפרין, לאותו אדם שכנראה עבד באותו חנות לניקוי יבש, ואמר לו ללכת רעב, ושלא יהיה לך איפה לישון. זה בושה, ולכן אני מחפש עבודה. hat a klap getan, a poist und a poist, als Blum hat sich asch geschrocken. So small holt es mit euch? Hat Blum ihm gefragt? אוקיי, אותו בלום, שהיה חבר באגודת הסופרים, כנראה היה גם בעל החנות או עבד באותו חנות לניקוי יבש, ופתאום הוא הבין שמוישה לייב הלפרין מדבר ברצינות, מכיוון שיש לו מצוקה כלכלית, והוא מחפש עבודה, והוא מבקש להשתלב כמגהץ באותה חנות של ניקוי יבש. תמשיכי. רגע, איך להסביר, עוד קלף גיטון, הפויסט או כן, נפויסט? אז מוישה לייב הלפרין, כשאמר מה שהוא אמר, כן, נתן מכה ביד סגורה אחת שלו, ביד השנייה, כדי להדגיש כמה שהוא צריך עבודה, שהוא לא מדבר סתם. הוא נתן מכה פויסטין הפויסט, ככה, כן? כדי להדגיש שהוא רציני. איך להסביר, הזו שמואל חלטס מיתייך? אז אותו בלום הבין ואמר, הזוי שמול הלטס מיתך, זהו ביטוי אידיומטי ביידיש, אסהלט שמול. אסהלט שמול זאת אומרת, המצב שלך מבחינת פרנסה צר ביותר. שמול זאת אומרת צר, זאת אומרת, אין לך ממה לחיות.
המצב שלך צר ביותר מבחינת פרנסה. אסהלט שמאל, זאת אומרת, מצבך צר ביותר מבחינת פרנסה. זאת אומרת, אין לך ממה לחיות. מצוין, תודה. כן. God Bloem gefragt Verleurener. אז בלום, ברגע שהוא הבין שמוישה לייב הלפרין רציני, אז הוא שאל אותו, כל כך צר אצלך מבחינת הפרנסה, והוא שאל הפרלוירנר. זאת אומרת, כאילו בלום, האיש במכבסה הזאת, הלך לאיבוד. הוא הבין פתאום שמוישה לייב הלפרין לא מדבר בהומור, אלא באמת צריך פרנסה. בלי בדיחה, כן. Ärger, wie könnt sich vorstellen, Ärger, wie ihr könnt sich vorstellen. הלאה. Oi, bazoi, verbleibt je do mit mir, es do, schlaf do und schreibt Lieder. אוקיי, אז אותו בלום, שכנראה היה בעל המכבסה, אמר לו, אם ככה, תישאר אצלי, תאכל אצלי, כן? כן, זה... תלון אצלי ותכתוב שירים. זאת אומרת, אם אני מבין, קיבל אותו לעבודה כמגהץ. משפט קודם, Ärger, wie ihr könnt sich vorstellen. אז ענה לו מוישה לייב הלפרין, כשבלום שאל אותו, כל כך צר אצלך, אומר מוישה לייב הלפרין לבלום, יותר גרוע ממה שאתה יכול לדמיין. לדמיין פורשטלן. לדמיין פורשטלן. זאת אומרת, מוישה לייב הלפרין היה מיואש, ולכן הוא שתק. כשבחוג הספרות עסקו בספרות, פתאום הוא קם, הוא ביקש מבלום, ניגש של בלום, וביקש ממנו פרנסה כמגהץ. כן. ובלום אמר לו, אם ככה, תישאר אצלי, תישן אצלי, תאכל אצלי, ותכתוב שירים. יש לי שאלה. כן, דניאל. לפני זה אני מבין שהלפרין היה כותב ספרים, נו? מי? הלפרין. לא, לפני זה אנחנו מדברים על הלפרין הצעיר, שלא היה לו מה לאכול ואיפה לישון, והודות לבלום, הוא קיבל כנראה, נראה לפי ההמשך, פרנסה, והזמנה לשבת וברגע שיש לו קצת פרנסה, לכתוב שירים. זו השאלה שלי. זה המצב. הלאה, ילד. Also bleiben will ich nicht. Ich will arbeiten und verdienen zum Leben. Nehmt herunter das Reckel, hat sich Blut zu ihm gewendet, כן. gewendet. או גוונדן, כן. gewendet. כן. gewendet, כן. אז אומר, ענה לו, זה דיאלוג. מוישה לייב הלפרין אמר, זה שאתה מזמין אותי להישאר אצלך, לאכול ולישון, יפה מאוד, אבל אני רוצה עבודה. אז בלום אמר לו, תוריד את המעיל. זאת אומרת, הוא כנראה עומד להזמין אותו לעבוד אצלו. תמשיכי, ילנה. Es ist wert gewesen zu sehen, schreibt Blum, wie so Moshe Leib steht mit schweren heißen Eisen in seine große riesige Hand und presst ein paar Häusen hasert auf äußern wenig Platz, äußern wenig Fersen
von einer Lied und sein Ponyglied mit dichterischen Feier. אוקיי. אותו בלום, ברגע שהוא הזמין את מוישה לייב הלפרין להוריד את המעיל ולהתחיל לעבוד, כן, כמגהץ על פי בקשתו של מוישה לייב הלפרין, אותו בלום אומר, היה מאוד מעניין לראות את מוישה לייב הלפרין מחזיק ביד מגהץ גדול, בידיים הגדולות שלו, מגהץ, זאת אומרת, הוא כבר עובד אצלו, מגהץ זוג מכנסיים, הפנים שלו שמחים, בליט, הפנים שלו פורחים, ותוך כדי עבודה כמגהץ, חוזר בעל פה בקול על שורות של שיר שהוא מתכוון לכתוב. Plötzlich versmolter Reach. Moshe Leib, die Häuser brennen. Moshe Leib mit sich Kap bleibt stehen, verloren. אוקיי. תוך כדי שמוישה לייב הלפרין מתקבל לעבודה, הוא מתחיל לגהץ בחנות לניקוי יבש זוג מכנסיים. תוך כדי שהוא מגהץ, הוא חוזר על שירים שהוא כותב בראש שלו, ומכיוון שהוא מרוכז בכתיבת שיר, המכנסיים נשרפים ומרגישים ריח של שריפה. הוא פשוט התרכז בכתיבת שירים בראש, ולא שם לב שהוא שורף את המכנסיים שהוא מגהץ. Und ist sein ganzer wilder Gruß, guckt auf Blumen, wie groß Kinder mit verschuldigt Ponien. כן, רגע עד פה, ומוישה לייב הלפרין, שתופס שהוא שרף זוג מכנסיים, כי הוא התרכז בכתיבת שירים בראש, בזמן שהמגהץ היה על המכנסיים, ברגע שהוא תופס את זה, הוא מסתכל על בלום כמו ילד שעשה דבר אסור. כן. Und das Lied bleibt im Steck in Hals. והשיר שהוא בנה בראש, נשאר לו תקוע בגרון. Moshe Leib ist kein Presser nicht geworden. זהו. מוישה לייב הלפרין, ברגע שהוא נכשל, לא הפך להיות אדם שמתפרנס מגיהוץ בחנות הניקוי היבש. הפרסר, הוא לא הפך למגהץ בחנות לניקוי יבש. מההתחלה, ברגע שנתנו לו הזדמנות, הוא נכשל. הוא נכשל לגמרי. Und seine materielle Lage hat sich nicht verbessert. והמצב החומרי שלו לא השתפר, כי הוא לא התקבל כמגהץ, אדם שמגהץ בגדים בחנות שבה היה החוג הספרותי ביידיש. האם למישהו יש שאלה לגבי מה שעכשיו קראנו והסברנו? ורה? אין. דניאל? גדול, אין. כן. דניאל? אין לי שאלה במיוחד. טניה? אז אותה, טניה זה לא נמצאת, זה... היא לא נמצאת, חשבתי ש... לא, זה רק השם שלה. אתה תדבר איתה, אוקיי. זה השאלה, זה השם שלה שהופיע, זה הכל. כן, אנחנו הזמנו אותה להצטרף, ואתה אבל אני יודע, אבל היא לא בבית. שאתה תדבר איתה,
אוקיי. בשמחה, אבל היא לא בבית. אוקיי. ילנה, ממשיכים. In 1912 heeft der Schreiner in Montreal, Canada, wöchentlich Arbeiterblad, die Volkszeitung, Volkszeitung, כן? herausgegeben von einem Verein, was ist so neu gestellt geworden von Sozialdemokraten, Anarchisten, Syndikalisten, Poelzion und Sozialisten, Revolutionären. אוקיי. ממשיכה עכשיו הביוגרפיה, והמחבר של הביוגרפיה עובר לנושא אחר. והוא אומר שב-1912 פתחו בקנדה, הוא אמר קנדה או טורונטו? מונטריאל, קנדה. במונטריאול. פתחו במונטריאול, התחילו להדפיס כתב עת ביידיש, כתב עת סוציאליסטי ביידיש מטעם לפועלי ציון, שהיה גם כתב עת אנרכיסטי, כן? שעוד מעט נראה שמוישה לייב הלפרין כנראה התחיל להדפיס שם שירים, נראה לפי ההמשך, כן. Redaktor ist gewesen Leon Khazanowitsch. Hat gebracht dem jung Moishe Leib Halperin in Montreal. אוקיי, העורך של כתב העת הסוציאליסטי הזה, שנדמה לי שילנה אמרה את השם, פולקסצייטונג, כן? עיתון עממי, פולקסצייטונג, העורך חזנוביץ' הביא למונטריאול את מוישה לייב הלפרין, כנראה כדי שהוא ישתתף וידפיס שירים בכתב העת. תמשיכי. בתפקיד גהילף רדקטור. בתפקיד איזה? גהילפט, עוזר, גהילפט. גהילף רדקטור. זאת אומרת, מוישה לייב הלפרין? רפורטר. רגע. מניו יורק הוזמן למונטריאול, קנדה, לבוא כנראה לחיות שם כעוזר עורך של עיתון שהתחיל להופיע בשם פולקסצייטונג במונטריאול. כן. תמשיכי. בכמה תפקידים, גילף רדקטור, רפורטר, נעים שרייבר, קורקטור, ונשיק אינגל. אוקיי, אז כמו שילנה אומרת, מוישה לייב הלפרין הוזמן לקנדה לעבוד בעיתון ביידיש שהתחיל להופיע ב-1912 בכמה וכמה תפקידים. אחד התפקידים זה עוזר לעורך, תפקיד אחר רפורטר. איך? רפורטר. כן, מי שיחלק את העיתונים כאשר יופיע, תפקיד נוסף להיות קורקטור, זאת אומרת לעבור על כתבי היד ולתקן שגיאות, ועוד תפקיד, מה היה עוד התפקיד? שיק אינגל, ולהיות שליח של העיתון לכל מיני דברים שצריך כדי להביא לעיתון או לקחת מהעיתון למקומות שונים. זאת אומרת, עבודה מגוונת ביותר,
עוזר עורך זוהי התפקיד הכי חשוב, אבל כל היתר הם גם תפקידים שבעיתון נורמלי ממלאים אנשים אחרים. אבל מכיוון שזה היה עיתון פולקסצייטונג, שמופיע ביידיש, ולא היה להם כנראה הרבה כסף, אז חזנוביץ' נתן למוישה לייב הלפרין כל מיני תפקידים נוספים. מוישה לייב הלפרין, אני שואל את ילנה אם היא זוכרת, בין כמה הוא היה ב-1912. אם אני זוכר, הוא נולד ב-1886, זאת אומרת, הוא היה כבר בן 28, ובכל זאת אדם יחסית צעיר. תמשיך. די פלוואטר הובן גהת די פרוולטר. פרוולטר. מה אני אמרתי? כן. די פרוולטר זאת אומרת האדמיניסטרטורים, אלה שנתנו את הגב הכלכלי, כן, מה הם עשו? מנג'ר. Die Verwalter haben gehört eines zu Khazanowitsch. הנה, רגע, האדמיניסטרטורים היה להם טענות לעורך חזנוביץ', נראה באיזה תחום, כן? Verwasser hat untergebracht ein Moshe Leben. untergebracht מה? ההין. האדמיניסטרטורים לא היו מרוצים מזה שחזנוביץ' העורך הביא את מוישה לייב הלפרין לעזור להופעת העיתון. מדוע? נראה. Entfert sie, Moshe Leib Halperin ist laut seiner Meinung ein größer Dichter und wird werden einer von den größten. אומר חזנוביץ' לאדמיניסטרטורים שלא היו אנשי ספרות, שהוא הביא את מוישה לייב הלפרין, כי לדעתו של חזנוביץ', מוישה לייב הלפרין הוא סופר גדול, ובעתיד הוא יהיה סופר חשוב ביותר. חזנוביץ' העורך, שהבין בענייני ספרות, הסביר לאדמיניסטרטורים, לאלה שתמכו מבחינה כלכלית להופעת העיתון, אתם לא יודעים, אבל אני אומר לכם, שכאשר מוישה לייב הלפרין יהיה חלק של הפולקסצייטונג, אנחנו נתברך במשורר חשוב שיהיה חלק מאיתנו. העורך חזנוביץ' ראה בעתיד מה שהאדמיניסטרטורים לא היו יכולים להבין. כן. Noch Halperins Ankommen in Montreal hat dort ausgebrochen Generalstreik. הגנרל סטרייק. אחרי בואו של מוישה לייב הלפרין למונטריאול, פרץ, איך אומרים סטרייק ביידיש? סטרייק זה סטרייק באותו דבר באנגלית, כן. אבל גם ביידיש. פרץ, אבל איך אנחנו אומרים בעברית סטרייק? נו, הפוכה, אני לא יודעת. מי יכול לעזור? ורה? דניאל? רגע, אני מחכה. לא הפגנה, אלא כשמוישה לייב הלפרין בא למונטריאול, פרץ, איך אומרים סטרייק בעברית? לא הפגנה, אלא... רגע. שלוגן. שלוגן לא מתאים? לא. יש עוד כמה... סטרייק בעברית,
זה שביתה. פרצה שביתה, וברגע שפורצת... בעברית אתם מחפשים, אני בעברית. שביתה, כן. ברגע שפורצת שביתה בהוצאת ספרים ועיתונים, אז המצב היה גרוע, ונראה מה קרה למוישה לייב הלפרין, שלא היה יכול להשתתף בפרסום העיתון פולקסצייטונג. תקראי הלאה. למה פתאום, גנרל ראשי. גנרל סטרייק, זאת אומרת, שביתה כללית שהשפיעה גם על היכולת לפרסם את העיתון ביידיש. אבל סטרייק פון די מנר שניידר. סטרייק פון? מנר שניידר. כן, אז זה היה שביתה כללית של חייטי גברים. הלאה. פרייטיג, דם 7 יוני 1912, hat die Volkszeitung לא Volkszeitung in a spezieller Ausgabe gedrucktem Streikruf. סטרייקוף. אז ברגע שפרצה השביתה בענף של חייטות גברים, העיתון פולקסצייטונג, שמוישה לייב הלפרין התחיל להשתתף בו, פרסם ב-17 ביוני, יום שישי 1912, העיתון ביידיש פרסם קריאה להכריז על שביתת חייטות הגברים. תמשיכי. Und auf der ersten Seite in gewinn gedruckt Halperins Lied zum Streik. זהו, ובעמוד הראשון של העיתון פולקסצייטונג פורסם שיר של מוישה לייב הלפרין על השביתה של חייטות הגברים בקנדה או במונטריאול. כן. Das Lied ist sehr populär geworden. והשיר של מוישה לייב הלפרין הפך לשיר ויראלי, לשיר מאוד פופולרי, שכולם קראו אותו והזכירו אותו במונטריאול. כן. Populär geworden bei die Streiker. Man hat das vorgelegt und gesungen. זהו, אז השיר הזה הפך ידוע בין האנשים שעשו את השביתה, כולם קראו אותו ואפילו שרו אותו, מישהו כתב לו מוזיקה. זאת אומרת, מוישה לייב הלפרין הפך מיד עם בואו למונטריאול לחלק של האגיטציה הסוציאליסטית לטובת השביתה. כן. In die spätere Nummer Volkszeitung hat Halperin aus Lieder gedruckt euch Notizen und Erzählungen, was hat übergesetzt von anderen Sprachen. אוקיי. מוישה לייב הלפרין כנראה בגיליונות הבאים ב-1912 של העיתון פולקסצייטונג ביידיש לא הסתפק בכתיבת שירים ופרסומם, אלא שהוא פרסם גם סיפורים וגם ידיעות וגם דברים שהוא תרגם משפות אחרות.
זאת אומרת, מוישה לייב הלפרין, כעוזר לעורך, לחזנוביץ', הפך לעורך פעיל לטובת האידיאולוגיה של העיתון פולקסצייטונג ביידיש. הפך לפעיל סוציאליסטי. מה אתה אומר, דניאל? מיליטנטי. מיליטנטי, נכון. הוא לא יכול היה לעמוד בצד. הוא הזדהה עם העיתון ועם האידיאולוגיה שלו, ומיד הפך לסופר מיליטנטי. תודה על המילה. תמשיכי, אלנה. אני לא יודעת מילה מיליטנטי. מה את אומרת, אלנה? אני לא יודעת מילה מיליטנטי. מיליטנטי זאת אומרת בעברית פעיל אידיאולוגי. מצוין. פוליטי אידיאולוגי. כן, פעיל פוליטי אידיאולוגי. תודה. תמשיכי. Noch 24 Nummern hat die Volkszeitung zulieb Finanzielle Siebes. פיננציאלי סיבס. אני אשמה. לא, תפסיקי להאשים את עצמך. בשביל זה אנחנו לומדים ואנחנו מתקנים את הקריאה והולכים הלאה. Finanzielle Siebes. Gemusst aufhören zu erscheinen. הנה, אז מה שקראת עכשיו, אחרי 24 גיליונות, זה לא מעט, אחרי 24 גיליונות ב-1912, זאת אומרת, אחרי יוני, כן, ו-24 גיליונות שהופיעו אחר כך, בגלל סיבות כלכליות, נאלצו האלה שפרסמו את העיתון פולקסצייטונג להפסיק את הופעתו. עכשיו אני לא זוכר כל כמה זמן הופיע העיתון. האם הוא הופיע כל יום, כל שבוע, כל חודש? זה לא נאמר במה שקראת עד עכשיו? אני חושב שפעם בשבוע. אני צריכה... כתוב, אם זה כל כמה שבועות צריך להגיד ווכנבלט. האם קראנו שפולקסצייטונג היה ווכנבלט? אני מצאתי קצת אחר, וכנטלך. וכנטלך, אז זה שבועי. זה אותו דבר. אז באמת 24 גיליונות זה 24 שבועות. כן. 24 שבועות זה חצי שנה. כל חודש 4 גיליונות, 6, זאת אומרת לקראת סוף 1912, הוא התחיל ביוני, כנראה בסוף 1912, בגלל סיבות כלכליות, העיתון נאלץ, היה צריך להפסיק להופיע. אבל אנחנו למדנו עד עכשיו שמוישה לייב הלפרין יותר משיקינגל, יותר משליח, או סתם מחלק עיתונים, היה עוזר, העורך וסופר פעיל ביותר בתוך השבועון הזה פולקסצייטונג, ושאלה מעניינת היא, האם מישהו אסף את כל הדברים שהוא פרסם, או שהם נשארו עד היום בגיליונות האלה, ואף אחד לא אסף אותם. נראה מה שאליעזר גרינברג, מחזר המבוא, אומר בהמשך. Halperin hat verloren seinen Posten. ומוישה לייב הלפרין, בגלל שלא היה כסף, והעיתון הופסק, הוא איבד את משרתו. הלפרין hat verloren sein Posten. הלפרין נשאר בלי עבודה. Es ist אפילו nicht gewesen kein Geld,
auf Ozoes, Zurich, New York. עוד פעם תקראי את המשפט הזה. Es ist אפילו nicht gewinn, kein Geld auf הוצאות. אני קראתי הוצאות. הוצאות. צוריך, כן, ניו יורק. אוקיי, אז עד כדי כך, מוישה לייב הלפרין נשאר בלי משרה, שאפילו לא היה לו כסף כדי לשלם את חזרתו לניו יורק. Ist mir gefallen, auf ein Plan zu arrangieren, ein Banket. אז האדמיניסטרציה של העיתון, שאפילו לא יכלו לשלם למוישה לייב הלפרין הוצאות החזרה לניו יורק, הם חשבו ועשו תוכנית איך לעזור לו לחזור לניו יורק, והחליטו שיעשו בנקט, יעשו משתה, כן? יעשו מסיבה לכבוד מוישה לייב הלפרין, והכסף שיאספו יעזור לו לחזור לניו יורק. תמשיך. Der kanadische Journalist Raymond Kaiserman Vital. קייזרמן מה? ויטל. איזה אותיות? וו? מה? איזה אותיות בשם המשפחה? ויטאי? ויטל, למד בסוף. איזה אותיות? וו, יוטט, א' למד. ויטל. ויטלה. קייזרמן ויטלה. זאת אומרת, מי הוא היה? is given of them bankier. לא, קודם. מה התפקיד של האיש? הוא היה קנדי-אידיש ז'ורנליסט. זהו, אז בקנדה, בתוך התוכנית איך להחזיר את מוישה לייב הלפרין, עשו לו בנקט, ועיתונאי קנדי, בשם קייזרמן ויטלי, שהיה באותה המסיבה, מה הוא עשה? תמשיכי. בשרייב דוס אזוי. אז אותו עיתונאי מתאר את הבנקט, ואליעזר גרינברג מחבר את המבוא הביוגרפי, אומר לנו איך אספו כסף כדי להחזיר את מוישה לייב הלפרין לניו יורק. ועכשיו אליעזר גרינברג יצטט כנראה מתוך המאמר של ויטלי. כן. כן. Langer Tisch mit Bank, ein paar Flaschen Sodawasser, ein bisschen billige Biskuiten und als Azoi Ohren, Azoi Neverdig, rund die Tischen 20 חברים. עד פה. בתיאור של אותו עיתונאי קנדי, שמחבר המבוא מצטט ממנו, יש תמונה איך נראה היה הבנקט. אז הוא אומר, היה שולחן ארוך, מסביב לשולחן ישבו כ-20 אנשים, על השולחן היה סודה-וסר, זאת אומרת, איך אומרים סודה-וסר בעברית? מי סודה, על צלחות היו כמה ביסקוויטים, כל הבנקט הזה נראה מסכן ועני ביותר, כן? תמשיכי. רק צווי מי סודה, צווי בקבוקי. כן, 2 בקבוקים זה כל הבנקט, כן?
Они карате значит, 20 Хаверим und Genossen alle Antmutigte. כן, וכל ה-20 אנשים, רגע, כל האנשים האלה שישבו מסביב לשולחן, הדל הזה, העני הזה, אלה אנטמוטיקטה, כולם ישבו שם ללא, איך נגיד, ללא כוח, ללא אופטימיזם, עצובים, תמשיכי. פרפרוירנה, לכולם היוקר, למה ביוני זה חורף בקנדה? כן. אוקיי. Dennoch banale Redes und zum letzten hat Moshe Leib Halperines sein Poema Della Hester. אוקיי. אז אומר העיתונאי, אותם אנשים עצובים ללא אנרגיות, כמו שעושים בבנקט, כל אחד מהנואמים שהם נפרדים ממוישה לייב הלפרין, אמרו בנאלי רדס, נאומים בנאליים, נאומים לא חשובים, נאומים סתמיים, ובסוף מוישה לייב הלפרין כתשובה למברכים אותו, קרא פואמה שלו. מה שם הפואמה, ילנה? דלה הסתר. דלה הסתר. בלה הסתר. תמשיכי. Wie lang ich will leben, will ich gedenk jene treurige Bankettzeremonie, was ist vorkommen in der Ormen Volkszeitung Redaktion. אוקיי, אומר העיתונאי הקנדי ויטאלה, כל זמן שאני אחיה, אני אזכור ולא אשכח את הבנקט העלוב הזה, את הבנקט העצוב הזה, במערכת של העיתון פולקסצייטונג שעומד להיסגר. Von Kanada ist Halperin zurückgekommen in New York, wo הנה, אז עכשיו גרינברג, המחבר של הביוגרפיה, עובר לפרק אחר. מוישה לייב הלפרין, אחרי שנסגר העיתון פולקסצייטונג, חזר לניו יורק. ומה קרה? תמשיך. Wo ist geworden Mitarbeiter in die humoristische, satirische Wochenschriften der Kibbutzer, der Idischer Gaslan. לא דר קיבוצר, דר קיבצר. נו, טוב. לא, זה לא, צריך לקרוא נכון. זה היה שם העיתון. כן, דגש מאוד. קיבצר. כן. אבל אני חושבת שהמילה קיבוץ, לא? לא, אין לזה שום קשר. עוד מעט אני אסביר לכם מה היה העיתון הזה. אין לזה שום קשר עם קיבוץ. המילה קיבץ ביידיש... לקבץ? לא, בכלל לא. מי יודע מה זה קיבץ או קיבצר? דניאל? לא יודע. ורה? אינני יודעת. אוקיי. גם אני. אני עוד מעט אסביר לכם, אבל קודם תגמרי לקרוא את המשפט. Der Kibbutzer, der Idische Gaslan, Kunz. 3 ז'ורנלים. מהו השלישי? שלישי קונדץ.
קונדס. דר קונדס. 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 עכשיו אני אסביר לכם על מה מדברים. מכיוון שאני מכיר את העיתונים האלה, ועוד מעט אסביר לכם למה אני מכיר את העיתונים האלה, ולמה זה מאוד מאוד חשוב מה שאומר עכשיו גרינברג, אליעזר גרינברג, מחבר המבוא. כאשר, מה שאת קראת, כאשר מוישה לייב הלפרין חזר לניו יורק בסוף 1912 או 1913, הוא מיד, היה לו כנראה כבר שם מהפולקסצייטונג בקנדה, בעולם של ספרות יידיש כבר הכירו אותו, אז הוא מיד בניו יורק הפך למשתתף פעיל בשלושה ז'ורנלים מפורסמים. השמות, אני הולך בסדר הפוך, דר קונדס, דר קיבצר ודר גזלן. יידישר גזלן, לא פשוט. דר יידישר גזלן. מה הם העיתונים האלה בניו יורק? כאן אנחנו מפגישים בהיסטוריה של ספרות יידיש את מוישה לייב הלפרין עם דר טונקלר, גדול ההומוריסטים של ספרות יידיש אחרי שלום עליכם. את דר קונדס ואת דר קיבצר ייסד דר טונקלר, כאשר הוא חי בניו יורק. ולכן אני חוזר אחורה. אמנם מוישה לייב הלפרין הגיע כנראה בהתחלת 1913 לניו יורק, ומיד השתלף בז'ורנלים החשובים האלה בתולדות ספרות יידיש. וההיסטוריה של הז'ורנלים האלה, בעיקר דר קונדס ודר קיבצר, מתחילה היסטוריה בדר טונקלר. דר טונקלר נסע לניו יורק, או בואו נתחיל עוד אחורה. דר טונקלר, יוסף טונקל, שמו האמיתי, נולד בבוברויסק, בליטא, ב-1886, למשפחה שומרת מצוות, וכנער בן 15, שהיה כישרוני במלאכת הציור, הוא נשלח לווילנה, לבית הספר לציור. כן? ילנה תעזור לנו איך זה היה בווילנה, ריסובלנויה אוצ'ילישצ'ה. תתרגמי, ילנה. לא, אל תגידי כן, כן, כן. תתרגמי לכולנו מה זה ריסובלנויה אוצ'ילישצ'ה. מה אני צריכה לתרגם? מה זה? בעברית. איזה מילה? זה בית ספר לציור. זה לא עברית.
כן, זה שכולם ברוסית, יבינו. זה ברוסית. בית אני ספר יודע, אז לציור. אני מבקש ממך, אני לא יודע רוסית, את יודעת רוסית. מה זה ריסובלנוי? זאת ורה. אתה אמרת נכון. זה בית ספר לציור. בית ספר לציור בווילנה. כאשר דר טונקלר, נער בגיל 15, ממשפחה מסורתית דתית, שידע להיות יהודי שומר מצוות, שידע לקרוא את המקורות שלמד תורה, מגיע לווילנה, לסביבה איפה שיש גם יהודים דתיים וגם יהודים חילוניים, לריסובלנוי אוצ'ילישה, לבית ספר לציור, איפה שיש תלמידים חילוניים ודתיים. דבר ראשון זה בביוגרפיה של דר טונקלר. חבר שלו מבקש ממנו שהוא ישיל לו את התפילין, כי אין לו תפילין. ודר טונקלר משיל לו את התפילין שלו ולא מחזירים לו אותם. ובאווירה של בית ספר לאומנות הציור, ובווילנה, שהיא שונה מהעיירה שבה הוא נולד, דר טונקלר מתוודה לחוגים סוציאליסטיים. הוא מתחיל לעזוב את קיום המצוות. ודר טונקלר, בגלל הביוגרפיה שלו, בסוף המאה ה-19, הוא סופר יידיש בעתיד, שמכיר את שני צידי המתרס. הוא כבחור דתי בנעוריו, מכיר את המציאות של היהדות, שומרת המצוות, ובווילנה הוא מתוודה לחוגים סוציאליסטיים וחילוניים. ובגלל שהוא מכיר את הצד הזה ואת הצד האחר, החילוני, של היהדות המודרנית, בכל כתיבתו כהומוריסט גדול ביידיש, הוא מסוגל להבין את שני הצדדים, את הצד החרדי שומר המצוות, ואת הצד החילוני שהתרחק מהדת ומכיר פחות את המקורות של האוטוריטה של התרבות היהודית. ולכן, כשהוא הופך לאחד ההומוריסטים הגדולים של ספרות יידיש במאה ה-20, הוא צוחק גם מהחילונים, והוא צוחק גם משומרי המצוות. אבל מתוך ידיעה עמוקה בתנ"ך, מתוך ידיעה עמוקה בסידור, זה לא ההומוריזם בספרות יידיש אחרי דר טונקלר, שחלק מההומוריסטים האלה במאה ה-20 כבר לא נטועים עמוק בתרבות היהודית. ולמה מוישה לייב הלפרין קשור לדר טונקלר? מכיוון שכאשר דר טונקלר נוסע בביוגרפיה שלו לניו יורק, והופך שם, מתחיל להיות סופר הומוריסטי,
הוא מייסד את העיתון דר קונדס ב-1909, בהיותו בניו יורק. הוא המייסד של העיתון דר קונדס, והוא גם אחד המייסדים מן העיתון ההומוריסטי האחר, קיבצר. דר קיבצר. בעצם דר טונקלר שם את חותמו על שני עיתונים חשובים בתולדות ספרות יידיש, שגם עוסקים בהומור יהודי, אבל גם מדפיסים גדולי סופרי יידיש. שולם עליכם מתחיל להדפיס בעיתונים האלה, ועוד כמה וכמה עיתונים, סופרים חשובים. וכאשר דר טונקלר חוזר לוורשה ב-1900, אם אני לא טועה, ו10, העיתון דר קונדס והעיתון דר קיבצר ממשיכים להתקיים על ידי אורחים נוספים. ומשה לייב הלפרין משתלב בהם כנראה החל מ-1913. כאן שני סופרים חשובים והביוגרפיות שלהם נפגשים בהיסטוריה של ספרות יידיש. השעה 6:38. כן. האם יש שאלות מה שאמרנו עד עכשיו? דניאל, יש רק שאלה לגבי העיתון הזה, האם היה לו גם קונוטציה פוליטית? איזה עיתון? אנחנו דיברנו על 3. כל העיתונאים האלה בניו יורק, איפה הם כתבו? אני חושב שהעיקר זה היה עיתונים ספרותיים, כן. ולא פוליטיים. כן, ורה, מה, יש לך שאלה או קומנטר? עד איזה שנה היו העיתונים האלה? זוהי שאלה חשובה. אני בזמנו ידעתי בדיוק, כרגע אני לא רוצה להטעות אתכם, אבל בערך. דר קונדס התקיים וגם דר קיבצר שנים רבות. אלה היו עיתונים חשובים בתולדות ספרות יידיש באמריקה. כן? וכאן הדגש על התפתחות עיתונות יידיש עובר לאמריקה, אבל במקביל להתפתחות עיתונות יידיש בוורשה ובמקומות אחרים. עד למלחמת העולם השנייה, עיתונות יידיש הומוריסטית ועיתונות יידיש בכלל מתפתחים במקביל במזרח אירופה ובארצות הברית. ובכלל העניין הזה של עיתונות יידיש, זהו ענף שפורח ומתפתח בצורה כל כך חשובה וענפה, שחלק גדול מספרות יידיש ומסופרי יידיש, עד למלחמת העולם הראשונה, מדפיסים קודם כל את הרומנים שלהם בעיתונות יידיש, גם בארצות הברית וגם במזרח אירופה. עיתונות יידיש הופכת
המקור החשוב ביותר בהתפתחות ספרות יידיש עד למלחמת העולם השנייה. ופעם אנחנו אולי נדבר על זה, זה ענף של חקר תולדות ספרות יידיש שעד היום כמעט ולא נחקר כמו שצריך. גם בשביס זינגר פרסם את ה... גם בשביס זינגר פרסם, אז זה היה בזמן... כן, לא רק יהודיות זינגר וכולם, קודם בעיקר פרסמו בעיתונות יידיש, בארצות הברית או במזרח אירופה, עד למלחמת העולם השנייה, ואני הייתי מציע למי שהיה רוצה פעם לעשות דוקטורט, זה התפתחות ספרות יידיש, מעיתונות יידיש אל הספר המודפס. דניאל רצה משהו להגיד. אני מניח שזה לא היה קל לפרסם ספרים. בדיוק. זאת אומרת, העובדה שלא היה קל לפרסם ספרים, בשל ההוצאות ובשל זה שהוצאות ספרים אלה היו מפעלים שדרשו הרבה כספים, קל היה יותר לפרסם קודם בעיתונות יידיש, גם במזרח אירופה, גם בארצות הברית, וזה אולי אחת הסיבות שהמסלול מהכתב היד אל הספר המודפס עובר דרך עיתונות יידיש, וברגע שזה היה המסלול, אנחנו נכנסים לחקר גרסאות, הבדלים של רומנים שקודם התפרסמו בעיתון, ואחר כך כשהתפרסמו בספרים, הסופר עבר עליהם ושינה אותם, כן, ושיפר אותם. כל הענף של הטקסטולוגיה, השינויים במעבר מעיתונות לספר מודפס של אותו רומן, זה כבר תחום שבעתיד מי שעוסק בספרות יידיש יצטרך לחקור אותו ולעבוד קשה כדי להבין כיצד מהעיתון אל הספר סופרים המשיכו לשכלל ולשנות, למחוק ולהוסיף, והענף הזה של הטקסטולוגיה הוא תחום חשוב ביותר כדי להבין איך ספר מודפס נוצר אחרי שהוא עובר תהליכים של שיפור, של מחיקה ושל הוספה. ועל זה אני רוצה להגיד דבר שסופר חשוב אמר איך הוא מפרסם ספרים. וכרגע שוב בגלל גילי המתקדם שכחתי את שמו, סופר, לאו דווקא סופר ביידיש, אלא סופר ידוע, אמנם יהודי בספרות העולם, והוא אמר ככה, אני כותב רומן של 800 עמודים בכתב יד. אני מוחק 600 עמודים, ונשאר לי רומן בדפוס של 200 עמוד. זאת אומרת, המחיקה היא הופכת שלב יוצר של התוצר הסופי. ואני חושב שזה היה סטפן צוויג, אם אני לא טועה. כן? זאת אומרת, בספרות יידיש אותו תהליך. סופרים מן העיתון אל הספר המודפס, עשו כל מיני דברים. גם מנדלה מוכר ספרים עשה את זה, וגם פרץ, וגם שלום עליכם.
תולדות ספרות יידיש צומחת בתהליכים האלה מן העיתון אל הספר המודפס. ועל כן יש לנו אז הזדמנות להצצה מהו התהליך הטקסטולוגי עד שספר נוצר. השעה 6:46. זהו, אנחנו, כיוון שהיום יום שני, אנחנו מתקרבים לרגע שלנו אולי עוד איזה 7 דקות. האם יש למישהו שאלה או קומנטר? ילנה? אני רוצה קצת נשאר בשביל מחשבה שלמה. כן. לקרוא. את רוצה להמשיך לקרוא. כן, כן, כן. מכיוון שיש לנו רק 7 דקות, קודם אני רוצה לדעת אם יש הערות או שאלות. דניאל, מה אתה אומר? לא במיוחד. אוקיי. ורה. אין לי, תודה. אוקיי. אז בבקשה, ילנה, עוד משפט. Erflik dorten drukken humoresken. לא יומרסקס, מכיוון שזה רוסית, הומורסקס. Humoresken. לא יו, אלא הוא. והי, הומורסקס, כן? Humoresken Versen und Übersetzungen unter dem Pseudonym Heil Makav Pen Far a Klogendicken Loen. היי פן? Hei ein Lamed, Heil. היי פן, אוקיי. Makav Pen. כן, כן. זה מאוד חשוב. מה שאומר לנו בעל המבוא הביוגרפי, שמוישה לייב הלפרין, כמו שהיה נהוג בספרות יידיש הרבה שנים, הוא לא היה תמיד מדפיס הומורסקות או דברים אחרים בשמו האמיתי. לא היה חותם מוישה לייב הלפרין, אלא היה לו פסיידונים. לפעמים לסופרי יידיש היו סופרים שהיה להם 20 פסיידונימים. למוישה לייב הלפרין, אומר מחבר המבוא הביוגרפי, הוא הדפיס בעיתונים האלה הומורסקות, והיה חותם היי מקף פן. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים, כאילו הוא אומר הפן, מי שכותב בעת. אז הנה כשאנחנו פעם, כשמישהו יאסוף את כל מה שמוישה לייב הלפרין פרסם, הוא יצטרך לחפש איזה פסיידונימים, באיזה פסיידונימים הוא ישתמש, כאשר הוא פרסם הומורסקות. והאם היו לו עוד פסיידונימים. וזה מאוד חשוב. בספרות יידיש, וכאן אני אגמור, בספרות יידיש הרבה סופרים היו מפרסמים דברים בעיתונות עם פסיידונימים. כן? למשל, מרדכי שטריגלר, הסופר ביידיש, היו לו, אם אני לא טועה, 20 פסיידונימים. ומי שירצה פעם לאסוף כל מה שהוא פרסם בעיתונות, יצטרך לדעת את כל הפסיידונימים שהוא פרסם. אני חושב שכדי שמי שהולך לויגנט... לא, אני לא הולכת. היום זה הפסקה. הולידייס. כן, היום יש הפסקה. אז אנחנו יכולים להמשיך עוד קצת. כן. אז תמשיכי בבקשה לקרוא. פסיידונים יש סיבה. פאר הקלוגנדיק לוין. זהו. אז הוא היה, כאן הביוגרפיה
אומרת שאומנם מוישה לייב הלפרין היה מפרסם בדרקונדס, בדרקיבצר, בעיתון השלישי, היה חותם בפסיידונים, אבל הוא היה מקבל שכר סופרים פרקלוגנדיקלוין. הקלוגנדיקלוין, אם אתם רוצים, זה גם צורה ספרותית להגיד, היו משלמים לו מעט מאוד. למה הקלוגנדיקרלוין זה מעט מאוד? לוין זה שכר. קלוגנדיק זה מי שבוכה על מה שהוא מקבל. קלוגציך, בקלוגציך. היה מקבל שכר כל כך קטן שיותר טוב לבכות על זה, מאשר לשמוח על מה ששילמו לו. אבל היצר שלו כסופר דחף אותו לפרסם גם אם שילמו לו מעט מאוד. העיקר שהוא יוכל לפרסם. ילנה, רצית להגיד משהו? אני חושבת שתרגום הלפן זה בהיר את. תרגום הלפן בהיר את. לא, כי האות ה', את אומרת שיש ה'? לא, זה, לא. עין למד. הלפן. כן. הלפן. זאת אומרת עת בהיר, יפה. כן, זה קרוב לפמיליה שלו, הלפרין. קרוב, כן, כי הלפרין, כן, ברוסית, הלפן, נכון, זה גם קשור לשם שלו. המצאה מאוד טובה, כן. נור 1912, wenn Halperin kehrt sich zurück in New York, gibt sich erster und sein dichterische Schöpfer. כן, תקראי עוד פעם את המשפט ביידיש. Noch 1912, wenn Halperin, kehrt sich zurück in New York, זה ברור, gibt sich erst und sein dichterische שפע. אני חושבת שמילה שפע. לא שפע, אלא שפרישקייט או שפע? שפע, שין, פי, עין. אוקיי, אז המשפט הזה אומר מה שאנחנו כבר יודעים, שאחרי 1912, זאת אומרת בשנת 1913, כאשר משה לייב הלפרין חוזר לניו יורק, הייב זיכרון, מתחיל השפע, מתחילה היצירה הגדולה של משה לייב הלפרין, גם בהומור יסקוט, גם בשירים, גם במאמרים, גם בתרגומים. זאת אומרת שיצירתו הספרותית של משה לייב הלפרין הגדולה בכל הז'אנרים מתחילה רק בהתחלת 1913. 12. לא, 13. כי כתוב נוח 1912. אחרי, המילה נוח חשובה פה. זאת אומרת, כמו שאמרנו קודם, ברגע שנסגר הפולקסצייטונג בקנדה, ועשינו חישוב שזה בסוף 1912, והוא חוזר לניו יורק, ועשינו חישוב שזה התחלת 1913, אז מתחילה היצירה הספרותית שלו. אני חושב... zu gerechnet bald zu die Dichter, wo seinen bekannt mit der Nomen Junge. כן, ואז בתולדות ספרות יידיש, ורטר צוגרכנט, אז מיד מצרפים אותו
כשכותבים היסטוריה של ספרות יידיש, מצרפים אותו לאותה קבוצה של סופרי יידיש בניו יורק, המודרניסטים, שקראו להם די יונגה, וזוהי קבוצת סופרים שעליה כתבו וכותבים ויכתבו היסטוריה על המשתתפים בה, שכרגע לא ניכנס לזה, אבל זוהי קבוצת הסופרים המודרניסטים בניו יורק, שמתחילים את ההיסטוריה של הספרות המודרנית של ספרות יידיש. אני חושב שכאן אנחנו נעצור היום, וניפגש ביום חמישי 5:45 כדי לקשקש. אני מודה לכם, ואני מקווה שלמדנו פרק חשוב על הביוגרפיה של מוישה לייב הלפרין. תודה רבה. Schönen Dank. תודה ורה, תודה דניאל. תודה רבה. תודה ילנה על הקריאה שלך ועל כל ההערות.